יצאנו ביום רביעי, ב-11 בלילה, לצלם במדגרת אפרוחים בפתח תקווה. מנהל העבודה הסביר לנו שהמדגרה מייצרת 200,000 אפרוחים בחודש, שבוקעים פעם בשבוע. מכאן הנקבות נשלחות ללולים, שם תוך חודש יטילו ביצים למאכל. הוא הוביל אותנו אל המקום שהיו בו מגשי הפקיעה. היו שם עובדים שאספו במהירות אפרוחים שהרגע בקעו והכניסו אותם לתוך ארגזי פלסטיק. ארגזי הפלסטיק הצפופים נערמו אחד על השני, וכשהם הגיעו לגובה רב נשלחו לאגף המיון. באגף המיון שתי עובדות מינו את האפרוחים בקצב רצחני. כל אפרוח שזוהה כזכר נזרק בקשת אל שקית שכיסתה פח זבל גדול, וכל נקבה הועפה אל ארגז הנקבות. האפרוחים הזכרים הצטברו בפח במהירות זה על גבי זה. הפח היה כמו ים צהוב רוגש, מקורים שמבקיעים בכל הכוח פרצה כדי לנשום, רגליים מועכות את המקורים, וציוצי מצוקה של 50,000 אפרוחים. התבוננתי לזמן קצר באפרוח אחד בודד בתוך הפח. אחד מ-50,000, ובכל זאת, יצור יחיד ומיוחד בעולם. לא הרבה זמן הצלחתי להסתכל עליו. אפרוחים אחרים נערמו מעליו. עטפו אלה את אלה. המכל היה מלא בתנועה של גופים זהירים, שכולם ביקשו בשארית הכוחות שלהם רק לנשום. האפרוח שלי נעלם. נקבר. הגוף שלו הולך ונמעך תחת הכובד של המסה הצהובה שמעליו. אחת העובדות זרקה את אחד מהזכרים רחוק מדי. הוא נחת מחוץ לפח. התכופפתי והרמתי את האפרוח שנזרק ליד הרגליים שלי. מהרגע הזה שהחזקתי אותו, לא יכולתי להחזיר אותו לתוך הפח. הגורל שלו, ממש כמו הגוף שלו, היה פתאום מצונף בתוך הידיים שלי. ומתוך הביטחון התמים של בעלי חיים ותינוקות, הוא התמכר לחום שלי ועצם את העיניים. חטף תנומה קצרה. לרגע לא נראה עוד חשוב שיותר מ10 מיליון אפרוחים מושמדים בשיטות האלה בישראל. האפרוח הקטן הזה היה שווה שיאבקו בשבילו, בזכות עצמו. מבחינתו אין עוד 10 מיליונים. את המוות הנוראי הזה הוא ייאלץ לשאת לבדו. אבל כשהחזרתי את המבט שלי למכל האשפה, צץ לי שם עוד פרצוף, שמיד שקע מתחת לרגליים של פרצוף אחר. ומה עם האחד הזה? והזה? והזה? ואיזה מין פתרון אני מציעה עם האימוץ האקראי שלי? אני יכולה ככה להסתובב שנים בכל המדגרות בארץ ולאמץ עשרות אלפי אפרוחים ביום. ובכל זאת, איך אני יכולה להשאיר את האפרוחים הטובים במספרים האסטרונומיים לקסוס מאחוריי? האפרוחים הזכרים נזרקו על מכל אשפה מתחתי מאחורי המדגרה עם שאריות הביצים, שמתוך כמה מהם ראיתי אפרוחים בוקעים. חיים שמתחילים ונגמרים תוך פחות מיום בתוך עיסת אפרוחים מורחים וקליפות ביצים. אפרוחים אחרים נארזו בשקיות זבל גדולות. כשנגעתי באחת השקיות, הרגשתי את החום שפלטו האפרוחים שהצטופפו. הרחבתי קצת חור קטן בשקית. כמה אפרוחים הוציאו את הראש ונדחקו אל הפתח במטרה אחת, לנשום. חור בשקית אחרת גילה אפרוחים שהיו מן הסתם בתחתית של פח האשפה מעמדת המיון. הם היו מורחים, כמעט גוש אחד. בסוף החלטנו לקחת כמה אפרוחים ולשחרר אותם בשדה הפתוח. הם בטח לא ישרדו הרבה זמן, אבל לפחות ייהנו מכמה רגעים של הליכה על אדמה ובחול. אספתי מהפח כמה אפרוחים לתוך קופסה מקרטון קטנה. ובשדה נטוש, סמוך לשורת אורנים, על קרקע לחה, נחתו 11 אפרוחים מופתעים שהתחילו לבדוק את הסביבה החדשה בסקרנות.
מדקה לדקה התנועות שלהם נעשו סקרניות יותר, נועזות יותר, חקרניות יותר. מדי פעם היה אפרוח שפתח בריצה קלה וקצרה, תוך נפנוף בכנפיים הקטנות שלו. הם נקרו בקרקע ותלשו עשבים זהירים. הם נצמדו לרגליים שלנו והתרחקו, שוב נצמדו והתרחקו. כשאני נזכרת עכשיו באותם האפרוחים ששוחררו בשדה, כל אחד מ-200,000 האפרוחים שבוקעים מדי חודש במדגרת האפרוחים הקטנה הזו בפתח תקווה, זכאי לתנאים המינימליים האלה. אין כאן שום עניין של טיפול והגנה, אלא רק חוסר התעללות. לכל אחד ואחת מהם מגיע להסתובב, להתעופף, לרוץ, לנקר מזון, לנמנם על ענף, לנשום.